פסגת זאב, השכונה שלנו. שכונה מלאת חיים. יום יום אנו פוגשים את שכנינו. פוגשים אנשים ברחוב, באוטובוס, בחנויות ובבתי הספר. אך מעבר לחיוכם, הם עוברים סיטואציות קשות שאיתם הם מתמודדים יום יום, שאנו כלל לא מודעים אליהם. ולכן, אנשים עם לב טוב קמו תחת השפעתו של הרב יגאל במטרה לעזור לאנשים אלו. וכך הוקמה פסגת החיים, עמותה שבה מתנדבים דתיים וחילוניים, צעירים ובוגרים, בכדי לעזור לתושבי השכונה. מחפש את התשובות והרוח מבשר. הנזקקים שלנו הם משפחות שקשות יום, שלא יכולות להאכיל, משפחות עם 7-8 ילדים, משפחות, אפילו יש לנו משפחה עם 13 ילדים. יש לנו כל מיני משפחות שהבעל חולה והאימא חולה והם לא יכולים לעבוד, והם נתמכים על ידי ביטוח לאומי, שזה לא מאפשר להם לחיות יותר מדי. וכל האנשים שזקוקים בעצם לצרה. ואני יודע שזה מתגבר מזמן לזמן, וזה התחיל כאמור בערב פסח או בערב ראש השנה, ועכשיו זה כבר כל חודש וחודש מאחר, וראינו, העמותה ראתה עד כמה הנזקקים האלה צריכים, והתחילו קצת לחפור יותר פנימה וראו שזה לא רק בחגים, זה גם באותה השנה, בשבתות, בחגים ודברים כאלה הם נזקקים. ומכאן בא הצורך לעשות את זה גם כמדי חודש בחודשו. אצלי אישית בבית זה מעל שנה 60. אבל בוא נגיד ככה, רוב החגים הרב יגאל דואג, מטרים אנשים, מגייס אנשים, מכוניות, על מנת שיוכלו לספק את הדברים בכל מקום שיצטרך. פסגת החיים, השם ישמור אותו ויחייהו, מאירה את החיים, נותנת חיים לכל האזור. תשאלו רבותיי, תיכנסו לפסגת זאב, תשאלו איך השיעורים של הרב יגאל כהן, מה אתם, מחיה את הנפשות, חיה אותן, מרים אותן. ממש, אתם לא יודעים מה זה. ומקרב אנשים בעבודות האהבה, ונוער, כמה נוער שהיו חלב חס, יורדים לטמיון, אם לא הרב יגאל, ששמר אותם וליטף אותם, ועלה אותם על המסילה, על הפסגה של החיים. רוב התרומות הן מאנשי השכונה בשביל אנשי השכונה, ויש גם חריגים שאנחנו עושים אפילו לקריית יובל, קריית מנחם, לכל קצוות שהרב יודע שהמשפחה זקוקה, אנחנו מגיעים. יש לנו מוצרים שונים, שזה לדוגמה חיתולים לתינוקות. אז אנחנו שמים את זה כן במשפחה שצריכה, שאנחנו יודעים שיש לה תינוק וכן הלאה. כשאנחנו מקבלים משפחה בעצם לרשימת תפוצה שלנו, שאנחנו מחלקים את האוכל, אז אנחנו רושמים כמה ילדים, בני כמה, אנחנו עושים עם זה ממש סדר, זה ממש חשוב. אין כאן שאלה בכלל שזה אחד הצדקות הגדולות שיכולות להיעשות, וכל אדם יכול לעשות את זה ולהרגיש שהוא נותן במקום בטוח, סמוך בטוח, רק לעניין זה, כי זה פנוי על מתנדבים. אין כאן משכורת לאף אחד, זה אני יכול להעיד. רק מתנדב. ומשום כך, אני חושב שזה חיובי וזה חשוב, וכל אלה שיש להם אפשרות לתרום ולתת חייבים, וטוב שעה קודם על מנת שנוכל לענות לכולם ביחד. יש כאלה שהם תורמים למען הנזקקים, יבורכו מפה עליון, אשריכם תדעו לכם פסגת החיים שאתם לוקחים ברוך השם ונותנים עבור אותן משפחות נצרכות שהן לא יכולות לפשוט יד, אבל היד האריכתה שלהם, המעודדת, העושה והמעשה למענם, זה כבוד ידיד נפשי הרב יגאל הכהן. חזקו ואמצו, השם ישמור אתכם. גם אתם יכולים לקחת חלק בפעילות זו. תהיו שותפים בפסגת החיים. לפניך שהחזרת בי נשמה ומאור עיניי פקחת בקומי ברגע אמת וחסד אתה עמדי חזק אותי בדרך היה לצידי איכה
אביב, תאמר אחד